יש לי one comment, שזה בפקודה אחת אם אתם לא יודעים. אז כן, אני התחלתי ליצור כאלה, ואני בפעמים זה היחיד שיצרתי. אבל אם אתם רוצים שיצור עוד, אז תתבו לי את זה בתגובות, ואם נגיע ל-20 לייקים, אז אני אגיד לכם מה יקרה. סוף פרק. ועוד דבר, אם אתם רוצים שאני אתחיל עם קומנט בלוק על הראש, שאני עושה וואן בפקודה אחת, אז גם את זה תכתבו בתגובות. אוקיי. אז אתם משיגים קומנט בלוק, אם אתם לא יודעים איך, אז הנה, אני יכול פשוט לקחת את זה כאן, ייי. הנה, תראו. הנה, תראו. הנה, הנה, אבל אתם תצטרכו, אבל אם אין לכם את המוד, אז אתם עושים ככה. / גיב שטרודל פי קומנד בלוק. אז אתם מקבלים אותו. אני סימנתי כאן מקום איפה הוא אמור להיות, בגלל שהמכונה כבר נוצרה כאן, כי אני יצרתי אותה פה, בניסיונות הכושלים שלי לעשות סרטון. התוכנה התקלקלה קצת. אז כן. בינתיים, אז כן. אז אתם הולכים לקישור שיהיה בתיאור, שיהיה כתוב הפקודה, ושם יהיה קישור, ואתם נכנסים אליו, מעתיקים את כל מה שכתוב, ומדביקים את זה פה. ואם אתם לא יודעים להדביק בבלוק פקודות, אז אתם עושים Ctrl-V. אוקיי, וזהו. אם אתם לא רוצים להשתמש בכפתור, רצון בלוק או דבר כזה, אז אתם צריכים ללחוץ פה, לשנות את ה-Needs Redstone, שאם אתם בעברית זה צריך Redstone, לתמיד פועל, ואתם פשוט לוחצים. בום, המכונה נוצרה כאן. המכונה נוצרה כאן, כמו שאתם רואים. פה אתם יכולים לכבות אותה ולהפעיל אותה. אם אתם רוצים, אתם יכולים. כל מה שזה עושה זה שם את זה מ-Needs Redstone ואז הוא הסקתי. וככה זה מפעיל ומכבה את זה. אז כן. מה שעכשיו, אז זה עושה ככה. ואחר כך אוקיי, אז כן, זה עשה ככה. ועכשיו יש לנו את הפקודה. מה יש בפקודה? קודם את הגרסאות של הפקודה. 1.9 עד 1.10. ואם אתם רוצים, ובסוף הסרטון אני גם אסביר איך לשים אותה גם ל-1.11 וגם יעמוד שם. אז אתם עושים, אתם לא צריכים לעשות שום פקודה. עכשיו, אנחנו צריכים ליצור את הדברים המיוחדים. עכשיו, יש הרבה אנשים שאוהבים לעשות בזריקה, אני אוהב לעשות בקרפטרים את זה. זה אחד מהרסיפים שאנחנו עושים בקרפטר, אבל הם לא זורקים שם. אתם לוקחים קרפטינג טייבל, ואת הדופר הזה, טופר נורמלי, קרפטינג טייבל. את שניהם אתם זורקים על הרצפה, אתם מקבלים קרפטר. עם הקרפטר הזה, אתם שמים אותו איפה שאתם רוצים, ככה אני יכול לשמוע את הקקטוסים. אז אתם לוקחים את הקרפטר בסורווייבל, הנקודה הזאת מיועדת יותר לסורווייבל ולא לעולמות. סורווייבל, אז אתם צריכים לשים אותו כשהוא מסתכל למעלה. אם לא תעשו את זה, הוא פשוט לא יעבוד לכם. עוד דבר, אם אתם שוברים אותו עם פיקקס, אז אתם תקבלו דרופר רגיל, ולא אותו. אז אתם לא עושים את זה. אם אתם רוצים, אתם כן מקבלים את הדרופר חזרה אם אתם שוברים את זה, אבל את הקרפטינג טייבל לא. קצת חבל. בכל מקרה, אז אתם שמים את זה איפה שאתם רוצים, שהוא מסתכל למעלה בעולם. אחר כך, מה שאתם צריכים לעשות זה עכשיו אפשר ליצור את הדברים המיוחדים שיש כאן. אז יש כאן לא יותר כמה דברים מיוחדים, נראה לי 5 או 4. בואו נראה. 1. בואו אני אגיד לכם מה יש. יש Items Magnet, Infinity Food, Atom Miner,
Enchanted Golden Apple. רגע, מהתחלה. Items Magnet. בקיצור, אתם תראו את כולם. נכון. אז בשביל ליצור Items Magnet, אתם צריכים Blazerwood ו-Ironing. זה יוצר לכם את ה-Items Magnet 5. אתם שמים את זה. פה בקרפטר. עוד דבר. אם אתם יוצאים מזה, אז זה יישאר שם. כי זה בקרפטר. ואם אתם תנסו ליצור את זה ככה שאתם לא עומדים על זה, זה לא יעבוד לכם, חייבים לעמוד על זה כדי שזה יוכל ליצור לכם דברים. שנייה. אוקיי. זה. בסדר. עכשיו, לא. אוקיי, יש לנו את האייטם סמנו. הוא לוקח כל דבר שהוא בחמש בלוקים. אז עכשיו אנחנו נשתמש כאן בברושים. אנחנו נשתמש בברושים ובברושים, כי הם סתם מעצבנים, נשמים, במסע, והעכבר של אישום. עכשיו הם לוקחים את האייטם סמנות, וכל מה שבחמש בלוקים קרוב לכם, מגיע, יאוי סמכם. אתם רואים? מגיעים במהירות. זה רק לחמש בלוקים, הסופר אייטם סמגנט מגיע ל-10 בלוקים. אך בואו זה צריך לך שנייה לחייב, שנייה לעשות משהו. אני לא יכול עם אך פעם מצפק. חזרתי. אז כן, הבנתם מה האייטם סמגנט עושה. אז כן, אתם יכולים לרוץ איתו בעולם ולראות איזה דברים זרוקים קיימים בעולם שלכם. ככה אתם רוצים את זה בעולם. בסדר. אמרנו עם זה. ודבר שני, אם אתם משחקים את זה עם חברים במולטיפלייר, אז אם אתם מחזיקים את האייטמס מגנט, אז זה גם יפיל לחבר שלכם את האייטמס מגנט. אז הפקודה הזאת ככה לשרתים מולטיפלייר. אתם רואים, הפקודה די ענקית. אז אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים ליצור את הדבר השני, אנחנו נצטרך את האייטם סמגנט אחר כך. אוקיי, עכשיו ניצור את הדבר הכי כיפי בפקודה הזאת, שהוא בעצם חצבן אוטומטי. ואם שמתם לב, הדבר הזה מחושף על אינפיניטי. עכשיו, למה עשיתי את זה ככה? זה צריך להיות מחושף כדי שלא סתם תיקחו אנביל ותשנו לקומפס שלכם את השם. הנה, סתם תקחו קומפס עכשיו. הנה, אתם לוקחים קומפס ומשנים לנו את השם ל-Items Magnet. אז הוא לא יעבור את זה. אבל אם לא הייתי עושה את זה ככה, אז הוא כן היה עובד לכם. זה לא עובד. אבל אם ניקח את האמיתי עכשיו, אז כן יעבור. אז אתם לא יכולים לעשות סתם ככה, בניים. זה לא יעבוד לכם. אז אנחנו נצטרך לעשות מגנט בהמשך. עכשיו את הדבר הכי כיפי בפקודה, שזה אטומיינר. הוא חוצב 3 על 3 על 3. 3 על 4 על 3. משהו כזה. עכשיו, כמו שאתם רואים, הוא אפילו חוצב לכם מים שזה תורה. יכולים ככה להעלים מים. ואנחנו שקלים לנו במים ומעלימים אותם. אז אתם יכולים להעלים יום שלם. עכשיו, בואו אני הולך לחבות את האנימיישנס. אני רואה עכשיו, אם אנחנו נרד עכשיו ארבע בלוקים נראה לי ככה. ונחזיק את זה, אז יקרוס לנו המים. טוב, זה לא מה שהיה אמור לקרות. בסה. טוב, אני אחזור לכם שהמייקאפ שלי ייפה. טוב, אז כמו שאתם רואים, זה חצב את כל זה והביא לי את זה. אז טוב, זה... קודם כל יקרוס לנו את המייקאפט. אז אל תשתמשו בזה יותר מדי, כי אני חושב שאני יכול לקרוס.
יותר מדי בקלות עם הדבר הזה. אבל זה עדיין כיפי במקום לכתוב על החיים. עכשיו אנחנו נזרוק את זה לים כי אנחנו לא צריכים את זה. שיעשה להגיד שם, נכון, אם זורקים אותו, לא משקר על השקפה. אוקיי, עוד לא טוב נסתף את זה. זה להמשיך. עכשיו, אז כן, מה אנחנו עכשיו צריכים? שנייה, לבדוק. נזכרתי, אוקיי. צריך עכשיו, אם אתם צריכים סטייק מבושל, ולא זה, וזה לא יעבור לכם מזה, אתם צריכים סטייק ושמונה אובסידיון. כדי לעשות שהאוכל שלכם לעולם לא ייגמר, אז כן, אתם פשוט צריכים לעבור את זה, וליצור את הפריט המיוחד. אתם שמים את זה כאן, ולשים את זה ככה. זה יצא לכם אינפיניטי פוד, שבעצם אם אנחנו מחזיקים את זה רגע עכשיו, אוי לא, רגע האנגר לחמישיות מאה, כמו שראיתם רעב שלי ירד, אוי לא, אני ממות פה, וואו. עכשיו אם אני מחזיק את זה הכל עליו, ראיתם גם באיזה מהירות זהו? כן, אז זה אינפיניטי פוד, אם אתם... כל הדברים פה במוד, איזה מוד? בפקודה, אתם לא יכולים להחזיק אותם ביד השנייה וזה יעבור לכם, פשוט לא יעבור ככה. אוקיי. ובגלל שגם את זה אנחנו לא צריכים עכשיו, אז גם אותו אנחנו נזרוק ליד. מה שכדאי שתגיד עליי. למה לא? עכשיו, לדבר הבא, כן. אתם תצטרכו גולדן אפל רגיל ועוד שמונה אובסידיון. אתם תצטרכו חוות אובסידיון. אם נגיע ל-20 לייקים, אז אני הולך להכין פקודה של חווה, של אובסידיון, איירון וכל הדברים האלה. אז שווה לתת לייק. עכשיו, אתם עומדים על זה, ומכניסים, ומכינים את זה ככה, אוקיי? אתם כנראה יודעים מה זה עושה. בום. זה יצא לנו תפוח מוזר נחושה. ובגלל שאנחנו ב-1.9, אז אי אפשר ליצור אותו בקראפטינג טייבל רגיל. זה למה הוספתי את זה פה. ועכשיו, אם אנחנו נוכל את זה, זה פשוט כל כך הרבה. זה אפילו נותן לנו את הפייר רזיסטר וכל זה. בקיצור זה אחד רגיל שפשוט לקחתי אותו וקראתי והכנסתי אותו. לא בדיוק מיוחד, פשוט שכל ה... זה אותו אחד שתקום וקראתי. בדיוק אותו אחד. בסדר, סיימנו עם זה. נשאר לנו רק עוד דבר אחד ליצור, שהוא עוד משהו של אייטמס מגנט. אנחנו בעצם יכולים לשפר את האייטמס מגנט ככה פעם אחת, ואז הוא יהפוך לסופר אייטמס מגנט. סליחה על זה. נכון, עכשיו הסופר אייטמס מגנט לוקח 10 בלוקים איפשהו, כמו שאתם רואים הוא תופס די הרבה דברים. אם עכשיו, רגע, בואו נבדוק את זה. יש כל כך הרבה אם זה יעמוד. כל כך הרבה. לא. אין כלום זרוק כנראה, אה? שום אייטם זרוק. בסה. נכון, זה... אוי, נו, איבדתי את מקום הפקודה. רגע. שנייה, אני הולך לחפוש את זה. איפה זה? שמתי את הפקודה? אני פה, שהוא כאן.
שמתי את הפקודה הזאת? איפה שמתי את הפקודה? איזו רעי, זה משהו נעוף. אני רואה שזה פה? לא? אוקיי, איבדנו את אזור הפקודה. נראה שאיבדנו את אזור הפקודה. בוא נבדוק במפה פשוט. רגע. נבדוק במפה. אם נוצאת את זה. שנייה. בוא נראה. נראה לי שזה פה. לא. אני אסכים שזה פה. כאן אולי? לא. לפה. עוד אמור להיות לא. אוקיי, באנו את זה עוד פקודה. זה בעצם כל הפקודה, רק שאיבדנו את האזור שלה, נראה שמצאתי אותו. נראה לי שמצאתי אותו. לא, אין לי מושג איפה הוא. טוב, בכל מקום. אז נמאס לכם מהפקודה. אתם יכולים דבר ראשון